אתם לא מבינים מה הכנתי, רול מלפפון עשיר בחלבון ודל פחמימות, נשנוש מושלם, מתחילים עם קולפן, מייצרים פסים מהמלפפון שלנו, תראו איזה פס יפה, מניחים על נייר מגבת ומייבשים עם נייר מגבת נוסף, ממשיכים, מכינים ביצים, אנחנו לוקחים שתי ביצים, טורפים אותם עם מלח ופלפל ומעבירים למחבת ששימנו בספרי שמן. זהו, זה כמעט מוכן, אנחנו מגלגלים את החביתה הזאת שייצרנו, בינתיים מוכנים אבוקדו, מוסיפים שפריץ של לימון, טיפה מלח וזהו מוכן. את האבוקדו אנחנו מורחים על החלק התחתון של המלפפונים, מוסיפים את החביתה ומגלגלים. עם קיסמים אנחנו תוקעים ממש כאילו בגובי של הסושי הזה שאנחנו רוצים, ועם סכין חותכים דק. זהו, מעל סורי רצ'ה ו-Everything Blend, זה מוכן, תראו איזה מושלם, דל פחמימות וסופר טעים, זה הולך להיות הנשנוש שאתם הולכים לאכול מתי שבא לכם משהו טעים ודל פחמימות, ייי!